יורי. יורי. קוקו. מה היה? ליאור? ליאור? בנדי? ליאור ישן. ליאורי. ליאור אתה ישן. ליאור אתה רוצה קרטיב? אתה רוצה קרטיב? כן? עייף? למה? הנה מאיה אוכלת קרטיב. מה את אוכלת מאיה? תני לי ביס. לא, אני רוצה קרטיב, אבא. תני לי ביס. אבא, אבל אני רוצה. אבל אם אתה קונה לי? כן. אני לא יודעת איזה אני רוצה. אבא, יש רק רמזור ולימון. איפה אמא? אבא. מחר לבית שימוש. מה? מחר חוזרת. תגיד לה שתקנה לי גם. מותר לך אני חושב. נכון, ומה עוד? באצבע, נכון. מה עושה לך באצבע? בדיקת דם, נכון? מאיה בכתה? היא הכל זוכרת, אתה יודע? כן, בטח. לא, אבל היא ככה יודעת לספר את זה גם. ומה שמו לך בפיפי? שקית, נכון? מאיה עשתה פיפי בשקית? לא. למה? אז איפה מאיה עשתה פיפי? היא נזכרת. שורף לך? כואב לך? כמו שהזכרתי לך. באים. די, זהו, עכשיו למ... לאן מאיה הולכת? מה יש שם? איזה שירים? תשאירי עוד שירים, איזה עוד שירים את יודעת? תגידי לה לשיר לך. על הגן, כן. גן ש... בועד. לאן את הולכת? אוי, איפה מאיה? איפה? תעשי לי קוקו. תראי את הטל שלה. קוקו. תעשי לאבא קוקו. מי עשה קקי של כלב? שבלונדי עשתה פויה, תגידי לה קירס. איפה עושים קקי? כלב. איפה כלב עושה קקי? פה. לא, אבל איפה צריך לעשות? בחוץ. לא בתוך הבית, נכון? איפה עושים קקי? בגג. תראי, אני רואה. הנה, אני רואה מפה. סגור שם על זה? נפל. בואי נלך יפה. צריכה לעשות קקי בחוץ, נכון? מאיה. מה מאיה עשתה? אום. מה היא עשתה? אום. מה זה אום? חום. טוב טוק. זה צילום יפה כזה. איפה מאיה? מה מאיה עשתה? מה יש למאיה? מאיה חולה? תסתכלי לאבא. מה אבא מצלם את מאיה ואחר כך אנחנו נראה בטלוויזיה. את רוצה? רוצה שנראה? מאיה.
מה עם מאיה? איפה מאיה? כלב. בוא נלך לנקות ביחד, בסדר? אתה? הייתה לבד? כן. אולי היא עומדת שם, בסדר? בסדר, כן, תראי לו ליפול. אני חושבת שמשהו מה זה כל הזמן מזיזה אותי עם הרגל? שריטות ועניינים. אני עושה לי צרות. פותח את הברז. אוי, מה זה סמרטוט? תנקי את הכיור. תנקי. כמה מפגרת זאת, נו, למה את זורקת? למה? מה מאיה זורקת? באתי היום על גג לבלונדי בצהריים, שומע? כן. טיפת מים, טיפת אוכל ריק. כן, את הזמן האחרון תמיד את דואגת לילדה במקום לכלבה. מה זרקת? תקיות. קריאות לבובה?